שלום יקרים, תודה שאתם איתי. עוד קצת מתהווה הלב ממני אליכם, באהבה. היום אני רוצה לשאול אתכם, אם יש איזושהי דוגמה שעולה לכם מהחיים שלכם, לגבי בחירה שעשיתם, דעה כלשהי שהבעתם, כל צורת ביטוי כלשהי, מהחיצוני מבחינת איך שאתם מציגים את עצמכם בעולם, ועד בחירת חיים, וכל דבר שעולה לכם שהוא הכי הכי משמעותי לכם, שמתחבר לכם עם מי שאתם באמת. השאלה היא כזו, האם אתם מעיזים להיות מי שאתם? באמת באמת מעיזים להיות מי שאתם בעולם? ואם יהיה מישהו שלא יהיה מרוצה מזה, מישהו שיקר לכם וחשוב לכם, שיגיד לכם שזה לא נראה טוב, שזה לא מתאים, לא קשור, האם עדיין תוכלו להיות שלמים? נסו ממש לחשוב על דוגמה כלשהי בחיים שלכם, של משהו שהיה ממש חשוב לכם. והקשבתם לעצמכם, למרות שבסביבה שלכם זה היה אולי קול קצת פחות מקובל, או לפחות חשבתם שזה יהיה פחות מקובל. ואיך זה הרגיש כשבחרתם את הבחירה הזאת, את הבחירה להיות מי שאתם. לעומת זאת, תחשבו על מקומות בחיים או רגעים שאני מניחה שלכולם יש, שבהם בחרנו קצת להסתתר, שזה גם בסדר כמובן בדרך. קצת לא להיות עד הסוף מי שאנחנו, להגיד את מה שנראה לנו, שיסבכו לשמוע, להגל קצת פינות עם עצמנו, כי מה יחשבו עלינו, ואיך זה מרגיש. איך זה מרגיש להסתיר את מי שאתם, לא להיות שלמים עם מי שאתם. ונשאל שאלה שלישית לאחרונה להיום. מה המחיר הכבד יותר מבחינתכם? באמת באמת, עם יד על הלב. מה המחיר הכבד יותר בשבילכם אם תחשבו על החיים קצת מהסוף להתחלה? מסוף החיים שלכם שאתם מתבוננים אחורה בחיים, על החיים שלכם. האם יהיה חשוב לכם לדעת שהלכתם עם קריאות הלב שלכם, עם האמת שלכם? האם אתם יודעים מהי האמת שלכם? או שאפילו החשש הזה לא לקבל את האישור גורם לכם לא לחפש את האמת הזו. משם זה מתחיל, ראשית למצוא את זה בתוככם. ואחרי שמצאתם, אפילו התחלה, פיסה ראשונה בפאזל, חלק ראשון, האם תעיזו ללכת בדרך הזו, להקשיב לעצמכם, להיות אחד עם האני האותנטי שלכם? או שהמחיר של זה נסבל עבורכם לעומת המחיר של לשלם מזה שאולי ילעגו לכם, יעבירו לכם ביקורת, אולי זה יהדהד עם הביקורת הפנימית שכבר מופנמת אצלכם, כי הרי כולנו עברנו אין סוף התניות של מה בסדר, מה לא בסדר, מילדות. אז היום אני לא מביאה ידע, אני מביאה שאלות. מביאה שאלות שכמובן נשאלו על ידי הרבה בדרך. גם הפעמים שבחרתי כן ללכת עם צו ליבי ולהרחיב את הלב. ולהיות מי שאני. גם כשזה דרש אומץ. וגם הפעמים שלא העזתי. ואני סולחת לעצמי גם על זה. כי זו דרך. זה חשוב לפעמים ללמוד גם מהרגעים האלו שאנחנו לא מצליחים. לראות איך זה מרגיש לוותר על עצמנו ולו לרגע. אז בואו נשאר עם השאלות האלו. בבקשה תיקחו אותם. תהיו איתם. תמיד אפשר לגולל על הסרטון הבא, על העשייה הבאה. אבל אם תוכלו לקחת את זה ולו לרגע ורק להיות עם השאלות האלה, התשובות אצלכם.
אני לא יוצא לאף אחד אחר, בדיוק על זה הסרטון. אין צורך בשום אישור מבחוץ, גם לא שלי, שאני אגיד לכם מה נכון ומה לא נכון. מתי נכון לעשות ככה ומתי אחרת. רק להקשיב לעצמכם ולשמוע את הקול שלא זועק תמיד חזק. אבל הוא נמצא שם, לפעמים בין התווים, בין הרעשים, בהסחות הדעת. להקשיב ללב. והרבה אהבה, המשך יום מבורך.